להיכנס להיריון. אני סופרת ימים, סופרת שעות. אני ממש רוצה לדעת האם הפעם אני בהיריון או לא. את הציפורניים כבר כססתי לגמרי, לא נשאר מהן כלום. אמנם יש לי עוד שבועיים שלמים לדעת, אבל אני כל כך, כל כך רוצה כבר ילד. הציפייה, ההמתנה, קשה, קשה מנסו. מה יהיה? מה יהיה, אלוהים? יום אחד זה יקרה, בלי שנרגיש משהו ישתנה. משהו ירגע בנו, משהו ייגע בנו, ולא יהיה ממה לחשוש. וזה יבוא כמו קו חרוט על כף יד, זה יבוא בטוח בעצמו, כאילו היה שם תמיד וחיכה רק שנבחין בו. וזה יבוא, אתה תראה, הידיים הקפוצות יתארחו, והלב השומר לא להיפגע, יפעם בקצב רגיל. זה יבוא כמו שהטבע רגיל להיות שלם עם עצמו. יום אחד זה יקרה, בלי שנרגיש משהו ישתנה. משהו ירגע בנו, משהו ייגע בנו, ולא יהיה ממה לחשוש. וזה יבוא כמו קו חרוט על כף יד, זה יבוא בטוח בעצמו, כאילו היה שם תמיד וחיכה כשנבחין בו. וזה יבוא, אתה תראה, הידיים הקפוצות יתארחו, והלב השומר לא להיפגע, לפעם בקצב רגיל. זה יבוא כמו שהטבע רגיל, אתה תראה, הידיים הקפוצות יתארחו, והלב השומר לא להיפגע, לפעם בקצב רגיל. זה יבוא כמו שהטבע רגיל, להיות שלם. זה יבוא כשלא הכל יטלטל אותנו, ולא הכל יקל, ומה שיפתח לנו מחכה.